מה שנעשה היום, הרצאה מעניינת ביותר על הדמיון של הפסוק הראשון בתורה על בריאת העולם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והפסוק שפותח את עשרת הדיברות בשמות דבר פרשת יתרו, גם בידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור. שני פסוקים שיש בהם שבעה מילים, שבע מילים שמתחלקות לשלוש וארבע, ארבע ושלוש. כן, כל זה נסביר, דברים מדהימים ביותר ומשמעותיים ביותר, חשובים ביותר לדעת כמה סודות תמונים באותיות ובין האותיות. אם כן, נראה עכשיו שלב השלב מה קורה. אם כן, בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, יש לנו 14 אותיות בשלושת המילים, בראשית ברא אלוקים, 14 שזה גם גמרת היד, נראה תכף מה הקשר, וארבע מילים את השמיים ואת הארץ, גם 14 אותיות, יד אותיות, יד ויד, ידיד טוב. זה הפסוק הראשון של הבריאה. הפסוק הראשון, כמו ההקדמה של עשרת הדיברות, ידוע שיש עשרת, קשר בין עשרת הדיברות ועשרת המאמרות, ידוע, בריאת העולם, בתורה. כל זה מעניין שגם בפסוק הזה, הפסוק הראשון של עשרת הדיברות, כמו ההקדמה למעשה, ארבע מילים, וידבר אלוקים את כל, 14 אותיות, אותיות, ושלושה מילים, שלוש מילים מהדברים האלה לאמור, גם יד אותיות. כן, מעניין שבשעה פסוקים, 14, שביחד זה שני ידיים. מה הקשר של ידיים? יש פסוק, ישעיהו ממחת י"ג לא אומר, אף ידי עשדה ארץ, וימיני טיפחה שמיים. גם שבע מילים בחלק הזה. ארבע ושלוש, אף ידי עשדה ארץ, וימיני טיפחה שמיים. יבדה ארץ, וימיני טיפחה שמיים. שבע מילים ועשרים ושש אותיות. י' כבר, כן. כן, מה קורה ב-14 ו-14, יד ויד? אם כן, יד ויד, 14 ו-14, כוח. מרמז לפסוק, באמת שהמדרש מביא בתחילת בראשית, כוח מעשיו יגיד למו, תהילים קי"א, זין, ובעצם רמז, הקדוש ברוך הוא גילה לנו, כוח מעשיו, הרבה הרבה מכוח מעשי הקדוש ברוך הוא מתגלים בפסוקים האלה, ב-1820, כידוע. בכל זאת, מה פה שאנחנו רואים זה מאוד מעניין. מה יש קשר בין התורה והבריאה? כן, בריאת העולם, עשרת הדיברות, יסוד התורה, למעשה כולם, עשרת המאמרות, עשרת הדיברות, וגם בתורה יש יד ויד. יש 248 מצוות עשה, גימטריה קטנה, 2 ו-4 ו-8 יד, מצוות עשה, יד ימין צריך לעשות את זה. ואילו 3-6-5, 3-6-5 גם, גימטריה קטנה, גם 14, יד ויד, ביד ימין עושים מצוות עשה, ביד שמאל דוחים את השמאל, את הלא תעשה, לא יאומן, כן, זה מבט למעשה פשוט על הפסוקים והדמיון של פסוק של בריאת העולם ועשרת הדיברות. מה עוד מסתתר בזה? משהו מדהים, וזה מה שאנחנו רואים פה וגם פה. אני אכין לי פה, בראשית ברא אלוקים השמיים ואת הארץ, ראשי התיבות בבא עקבי, דרך אגב זה שם השם של דת, גם יש בזה רמז, בכל זה יחד 22
ראשי התיבות של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ורמז 22 אותיות א' ב', בראשית ברא אלוקים את, זה ידוע רמז בראשית קדוש ברוך הוא ברא, לא כתוב בראשית ברא אלוקים שמיים וארץ, בראשית ברא אלוקים את השמיים, מה זה העת? מאלף עד תף, 22 האותיות של א' היו יסוד הבריאה, והם התלבשו, והמעניין שהיסוד של הפאי, שמאוד משמעותי כמובן, במעגלים, עוד זאת, הוא למעשה 22 על 7, בדיוק מה שהפסוק הראשון בתורה אומר, ושלוש אחד ארבע זה שקי, שאמר לעולמו די, שעולם התרחב, התרחב, שאמר די. טוב, הרבה מאוד יש על הנושא הזה, בועז אורון, אפשר לראות את הטבלה שלו, את הצי שלו, מאוד מדהים. וסופי התיבות גם אמת, יש לכם פה אמת, תף א' מ', שאתה מתחיל מהתף הזאת, סוף מעשה מחשבה תחילה, אבל למעשה, מהבריאה ברא, אז אמת, כסדר, ברא אלוקים את אמת, כלומר, יסוד הבריאה אמת, כמובן. משהו מאוד מעניין זה, ראינו את כל הגימטריה, מה שמפורסם של כיבת שבעת המילים, 2701, גם מעניין שזה גימטריה של 10, גימטריה קטנה של 10, גם החלוקה מעניינת, 1, הכתר, חוכמה בינה ושבעת זה, גם בזה, בכל המעניין הוא שהמספר האחורי של, של חוכמה, 73, כלומר ריבוע, אז המספר האחורי זה שלוחים 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4, אז אם נעשה ככה טור שלם, שבעצם הנוסחה היא A פלוס N לחלק ל-2 כפול N, כלומר, לוקחים את הראשון והאחרון, מחלקים ל-2 מהכפלים שלנו, זה יוצא 2701, כלומר רואים פה משהו מדהים, השם בחוכמה, ברא את העולם בחוכמה, כן, כפי שאומר הזוהר, ורואים את זה בגימטריה, מאוד מעניין גם עוד דבר שרמוז בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, 6 פעמים א', 6,000. למה? שהעולם יתקיים, ידוע, 6,000. כלומר, 6,000 זה השנים שהעולם יתקיים, כפי שהגמרא תנא דבליה אומר, 6,000 שנה ועלמא, 2,000 תוהו, עד שהרועם נולד, הפיס את התורה כידוע בשנת 2000, 2,000 תורה ו2,000 את המשיח, שנים שהרועים למשיח. וזה מה שאומר גם, אמר אבטינה בסנדרין, צדיק זין א', שית אלפי שנה ועל מחת חרוב, שלמה הצגב השם לדו ביום, יכול מאוד מעניין. מה אתם רואים פה? תזכירים בעלי התוספות. 6 פעמים א', א' זה אלף. כלומר, העולם קיבל כוח, 28 אותיות, ושבע ימים, שבע מילים, ל-6,000 שנה, נו, יש ברוך השם עוד 200 שנה עובר. כל מה שמעניין זה, שאלפים גם יש, בפסוק של הקדמה לעשרת הדיברות, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור, כאן יש רק 1, 2, 3, 4 אלפים, למה שהתורה ניתנה ב-2408, כלומר, עברנו כבר 2000, אחר 2,000 שנה. הפילי פלאים שהמיקום של האלפים בדיוק לפי השנים. השנים הראשונות תוהו, מקום שלישי, א', א', כלומר מקום שלישי במילה. אלוקים את א', מקום הראשון, שני שנים תורה, של אולפן, של מעמד הר סיני. יציאת מצרים באלפים האלה, ואילו האלפים שלנו באמצע, לא רחוקים ולא קרבים, אותו מקום, מקום שני באלפת. אותו דבר גם פה, האלפים האלה, כמו שאלפים תורה, האלפים הראשונים, שני אלפים אחרים בדיוק באותו מקום, פשוט לא יאומן. מה שאנחנו רואים פה, דברים ממש מדהימים, שגנוזים בפסוקים שעשרת הדיברות שנקרא השבת, וכמובן ההגבלה לעולם, לבריאה של העולם,
כי השם ברא את העולם בתורה, בתורה, ממילא הגבלה ברורה. דברים מעניינים, יש הרבה הרבה יותר מזה כמובן, דברים שקשורים במתמטיקה, זה כבר נמצא באתרים של בועז עברון, כן, אפשר למצוא באינטרנט בועז עברון, אז רואים, זה באמת דברים נוספים. אנחנו פה ראינו דברים שגם האדם הפשוט יכול לראות פה, לא צריך מתמטיקה גבוהה, אלא פשוט לראות עד כמה התורה מקפידה, כל אות ואות יש שם משמעות. רואים מפה כמה חשוב, מה שחזן אומרים, שהתרגום של התורה לשפות אחרות זה בחינה חטא העגל, ידוע, כן. היוונים תרגמו את התורה, אומרת הגמרא, זה ממש חושך ירד לעולם, שכל הסודות האלה, גימטריות, פשוט שלא נמצאות בתרגום. אם כן, דברים מעניינים, יסודיים, לקראת השבת, שבת איתו, שקוראים בה את עשרת הדיברות.